את רוצה, זאת נקודה שאני מאוד אוהבת, כל הסיפור של המוזיקה במחול, ואני לא אוותר לך. אולי כי אנחנו רגילים? כי אנחנו מכניסים גם פה למגירות שחייב מוזיקה, שחייב מוזיקה מסוג מסוים, כן? בהקשר הזה האסוציאציה שהמחול מעורר בנו, מעוררת בנו גם כביכול המוזיקה ששייכת אליו, כן? וזה יותר קל לעיכול. זה יותר קל לעיכול, זה יותר קל לפרספשן, מה שנקרא, לקבלה, כן? מאשר להתמודד. אבל מה גורם לי מחול, למה גורם לי מחול בלי מוזיקה? לזה שאני באמת אך ורק מסתכלת על המחול, כי אין לי אפשרות אחרת, כן? וזה הפרינציפ של מרס קניגם וקייג', להסתכל רק על המחול, או לשמוע, להקשיב רק למוזיקה, ולא לחשוב שהם ביחד שייכים ותלויים אחד בשני, כן? אין שום דבר שלילי בלהסתכל, להשתמש במוזיקה במחול, ההפך. יש משהו שלילי בלחשוב שהם תלויים אחד בשני ואין להם זכות קיום בפני עצמם, כן? ואם אתם מלמדים תולדות המחול, אתם צריכים להתעסק גם קצת בתולדות המוזיקה. אי אפשר ללמד בלנשין בלי להבין את סטרווינסקי, כן? אי אפשר ללמד את פולחן האביב בלי להבין את סטרווינסקי. אי אפשר ללמד מחול צרפתי בלי להבין את סאטי, כן? אי אפשר ללמד קנינגהם בלי להבין את קייג'. זאת אומרת, אתם חייבות להתעסק גם בהקשר המוזיקלי. מה היה תפקידה של המוזיקה, בשביל להראות את אגם הברבורים צריך להבין את צ'ייקובסקי, כן? כן? היצירות הטובות ביותר של צ'ייקובסקי, כן? הם הדאג'ואים לבלטים שלו. הוא כתב גם הרבה מאוד דברים אחרים, אבל הדברים הגאוניים ביותר מבחינת קומפוזיציה הם הדאג'ואים של הבלטים שלו, כן? למה זה קרה?